באמת נעבור אלייך אולי אורטל, כי אתם אני חושב בתל אביב ערכתם איזשהו סקר שנותן גם תמונה יותר רחבה. אז בוקר טוב לכולם ולכולן. באמת ברוח הכותרת של יום העיון הזה אנחנו העברנו סקר בסוף תשפ"א, שבעצם תשפ"א הייתה שנה מעניינת, כי לפחות אצלנו התחילה באופן, סמסטר א' התחיל באופן מקוון, כמעט מלא למעט קורסים בודדים, ובסמסטר השני כבר הייתה חזרה מדורגת לקמפוס בצורה הרבה יותר נרחבת, כולל התנסות במודל של הייפלקס. קיבלנו, אם תרצו, מעין מעבדה מאוד מעניינת של סטודנטים שחוו בתוך אותה שנת לימודים מגוון אופני הוראה ולמידה, וכנ"ל גם המרצים, בעצם התנסו לפעמים בפעם השנייה והשלישית במהלך של כמה שנים בשינוי מודל הוראה בתוך אותו הקורס. אז באמת רצינו לדעת מה הייתה חוויית הלמידה, אבל גם עם הפנים קדימה, אחרי שחוויתם, טעמתם אופני למידה והוראה שונים, מהן העדפות העתידיות? ובעצם השיבו על הסקר כמעט 5,000 סטודנטים ו-700 מרצים מהאוניברסיטה, כמובן סקרים נפרדים למרצים ולסטודנטים. אם אני אתן את ההיילייטס, אז באופן אולי לא מפתיע. מרצים מעדיפים ללמד פרונטלי, עוד שנייה נראה את הנתונים. אצל הסטודנטים, באמת כמו ששיר הזכירה קודם, קיים מגוון. ממש ראינו ככה כמה קבוצות, כאלה שמאוד מעוניינים לחזור ללמוד פרונטלי ולהגיע לקמפוס, כאלה ש רק מחפשים את האפשרות להמשיך וללמוד מרחוק ואת הגמישות שזה מאפשר, וכאלה שאומרים, אני רוצה את השילוב, זאת אומרת, ואת ההתאמה יותר מדויקת, כשיש ערך מוסף אני רוצה להגיע לקמפוס, אבל איפה שאפשר לקבל את הגמישות, זה מה שככה אני אשמח לקבל. ואם אני מסתכלת ככה מעבר למודלים שונים, סטודנטים באופן עקבי הביאו רצון גורף בגמישות, גמישות, גמישות, והנגשה של חומרי הלמידה. זאת אומרת, לא משנה באיזה קונסטלציה הקורס מתקיים, תנגישו את החומרים, עד כמה שאפשר, תנגישו הקלטות, כדי לאפשר לנו את אותה הגמישות. תודה, אישה, אפשר להתקדם. אז מה שאתם רואים כאן בטבלה זו בעצם השוואה בין העדפות הסטודנטים והסטודנטיות באדום, לבין תפיסות העדפות של המרצים והמרצות בצהוב. ובעצם פילחנו כי חשבנו שאחד האלמנטים באמת שאולי ישפיעו על העדפה זה גם גודל הכיתה. אז ביקשנו ככה לסמן מה תהיה העדפה שלך, איזה אופן הוראה, פנים אל פנים, סינכרוני מקוון, אסינכרוני, היברידי במובן של חלק מהלמידה מתקיימת פנים אל פנים וחלק בלמידה עצמית בבית, והייפלקס בו זמנית, סטודנטים שיכולים או להגיע לכיתה, ללמוד מהבית וכמובן הדגשה של הקלטה. ואם אני אתן ככה את תובנות המרכזיות, אז אתם יכולים לראות שמרצים ומרצות כמעט ללא קשר לגודל הכיתה מעדיפים ללמד פנים אל פנים. לעומת זאת אצל הסטודנטים והסטודנטיות אפשר לראות שבכיתה קטנה למשל, עד 30 סטודנטים, באמת יש העדפה להגעה לקמפוס ללמידה פנים אל פנים באחוזים יפים. ברגע שהכיתה הופכת להיות גדולה יותר, אנחנו מדברים כבר על תחושה של האינטראקציה הפוחתת, העדפה לפנים על פנים צונחת משמעותית, ממש בחצי. אז זה ככה תובנה אחת מעניינת, שגודל הכיתה היא מאוד משמעותית מבחינת חוויית הלמידה של הסטודנטים. מבחינת מודלים נוספים, אז אנחנו יכולים לראות שכן, המודל הסינכרוני שבאמת הרבה סטודנטים, סטודנטיות, מרצים, מרצות התנסו בו במהלך הקורונה, כשליש מעדיפים ככה ללמוד ללא קשר לגודל הכיתה, ממש אחד המודלים שחזרו על עצמו. לעומת זאת אפשרויות של הוראה אסינכרונית קיבלו פחות מקום, למרות שככל שגודל הכיתה הולך וגדל, אנחנו יכולים לראות שאצל הסטודנטים יש יותר פתיחות גם למתכונת למידה הזו. אני אוסיף כאן בכוכבית קטנה, יש כאן גם אלמנט של התנסות. צריך לזכור שלא כל הסטודנטים התנסו בפועל בלמידה אסינכרונית בקורסים מלאים, יכול להיות שגם זה משפיע על הערכה שלהם לאופן הלמידה. למידה היברידית, אפשר לראות שדווקא אצל הסטודנטים, כן יש פתיחות גם למתכונת הלמידה הזו, ואפילו יותר מזה הנושא של הייפלקס. אצל המרצים אנחנו לא רואים את האופציה של הייפלקס, פשוט כי לא שאלנו עליה, זו הייתה תוספת ככה מאוחרת, אז זה לא שאף אחד לא סימן הייפלקס, זה לא היה במבחר האפשרויות שלהם, אז קשה לי לומר מה הייתה העדפה. אפשר לראות שממש סטודנטים כשליש,
היו שמחים להמשיך ללמוד במתכונת של אייפקס, וכאן אני חושבת שיש פער מאוד גדול שאולי לא משוקף במספרים, אבל משוקף בחוויה. כשאנחנו משוחחים מרצים ומרצות, הרבה פעמים התחושה היא של למידה, הוראה באייפלקס היא קשה, היא מאבדת את המקום של הלמידה הפעילה ואת האפשרות לאינטראקציה עם הקהלים השונים. אצל הסטודנטים החוויה הייתה פחות נחרצת לפן השלילי, ואפילו חלקם זיהו בזה יתרונות מאוד גדולים, שוב אלמנט הגמישות. אז אם נתקדם ככה, שלב אחד קדימה, מעבר לאופן הלמידה בקורסים, ביקשנו גם להסתכל על התואר בכללותו, ובעצם לשאול, מה התמהיל מבחינתכם הרצוי בין למידה בקמפוס פנים אל פנים, למידה מקוונת סינכרונית ולמידה אסינכרונית. השורה הראשונה מתייחסת לכלל הסטודנטים, ואחר כך אתם יכולים לראות ככה הבחנות בין תואר ראשון לתארים מתקדמים, ואפשר לראות שבאמת אצל הסטודנטים, אם אנחנו מסתכלים על חוויית הלמידה פנים אל פנים, כן, יש לה מקום מסוים שאנחנו עדיין רוצים לשמר אותו, אבל יש הרבה יותר פתיחות באמת לשילוב של למידה סינכרונית מקוונת במהלך התואר. אפשר לראות שבתארים מתקדמים אפילו הרצון הוא ללמידה סינכרונית מקוונת, גמישות, עבודה, משפחה וכולי, לעומת תואר ראשון, שכן מתעניינים יותר ומעוניינים יותר בהגעה לקמפוס, והלמידה הסינכרונית תופסת גם מקום, אבל מצומצם יותר. זהו, אז אם ככה נסכם, אני חושבת שהיום אנחנו באמת עסוקים מאוד בתמהילים האלה והשילובים, ונדבר על זה עוד רגע, על איך נראית היום ההוראה בחזרה לקמפוס ולאן אנחנו הולכים. אז שלום לכולם, בוקר טוב, תודה על ההזדמנות להיות חלק מהיומיון הזה. אז קודם כל, אני אציג בקצרה, אם יהיו שאלות אפשר אחר כך, כי יש הרבה נושאים והרבה אנשים, אז לא לעייף. אז אחד הקשיים שנתקלנו בהם זה מצד אחד היה משהו חיובי, כי זה גרם לחשיבה מחודשת על ההוראה. זאת אומרת, ברגע שנדרשנו לעבור לשיטת הוראה מקוונת, אז זה דרש חשיבה מחודשת, ואני מקווה שהדברים האלה יימשכו למרות, היי, עברת לי, חזור. אני אגיד את הדברים של אורטל, אז אוקיי. אז אם הצורך הזה לחשוב מחדש, גם היה קושי, כי בהתחלה עברו לזום ככה מהיום למחר, וזה היה קשה. הסתגלו לזום, ואז כמו שקרה באוניברסיטת תל אביב גם כאן, היה ניסיון לעבור להוראה בכיתות, למודל הייפלקס בכיתות החכמות, וזה דרש שוב להתאמה מחדש, ואפילו לחלק מהמרצים והמרצות, החזרה עכשיו לקמפוס היא גם קשה. זאת אומרת, אני ספציפית מרצה שהיא טכנופובית, והמעבר לזום היה לה מאוד מאוד קשה, ועכשיו כשהיא חוזרת לקמפוס, אז פתאום קשה לה, כי יש את הרעש בכיתה, והתרגלה לשקט וליכולת להיות יותר מרוכזת בזום. אני חושבת שאחד הקשיים הוא באמת המעברים שככה היו, אחרי שמאות שנים לימדנו באותו דרך, פתאום בשנתיים לעבור בין כל כך הרבה מודלים של הוראה. עוד דבר זה באמת ההתמודדות עם הטכנולוגיה, שגם אין לי מה להוסיף. המודל של הייפלקס, כמו שגם אורטל אמרה, זה היה כאן איזשהו קושי, גם החלק הטכנולוגי של להתמודד שוב, להגיע לבד לכיתה, להתחיל לתפעל, גם פה היום היו לי בעיות עם הכיתה, אז זה גם איזשהו קושי שמכניס עוד איזשהו מתח להוראה, וגם הקושי הפדגוגי שאתה צריך ללמד בזום וללמד בכיתה, והנה אתם רואים הנקודה השחורה הקטנה הזו זה אני, אז גם ללמד בזום וגם ללמד קהל בכיתה בו זמנית זה מאוד קשה, וקושי נוסף זה הנושא של המתח הזה, שמצד אחד אנחנו רוצים גם סגל ההוראה, גם האוניברסיטה, לספק לסטודנטים ולסטודנטים את הגמישות ואת כל האפשרויות של הלמידה, להגיע לקמפוס שהם רוצים, ללמוד מרחוק שהם רוצים, הקלטות וכו'. ובין החשש, שאולי זה קשור למיקום שלנו בבאר שבע, החשש שפשוט לא יגיעו לקמפוס. זאת אומרת, אחד הדברים שהיו חשובים פה למוסד זה להחזיר את הסטודנטים ואת הסטודנטיות לקמפוס ולמגורים בבאר שבע, זאת אומרת, לא רק לרכבת. אז זהו בינתיים. תודה. אז אולי אני אמשיך מכאן ואגיד רק שאני חושבת שבאמת, קודם כל שפה ככה, ענק ופרגון לסגל ההוראה, אני לא מלמדת בעצמי, אלא רק תומכת בסגל ההוראה, כי אני חושבת שמהזווית שלנו,
הייתה הסתגלות מדהימה בכל התקופה הזאת, וזה נכון לכל המוסדות לבאמת להוראה מקוונת. אני גם מרגישה הרבה יותר פתיחות היום לדרכי הוראה חדשות, לכלים דיגיטליים, רצון באמת לרענן את ההוראה בקורסים. אם לפני כמה שנים היינו ככה מדפקים הדלתות ומנסים לנהל שיחה על התחומים הללו, והיום אנחנו מוצפים בעבודה, זה כבר מסמל בעיניי כן איזשהו רצון, ולפחות הבנה של הפוטנציאל, שאולי עוד מרחבי למידה ועוד כלים דיגיטליים יכולים לייצר. אבל בד בבד, אני רוצה גם לדבר על השחיקה. אחת החוויות מתקופת הקורונה היא באמת שחיקה מאוד מאוד גדולה במעבר מהוראה בקמפוס, הסתגלות למדיום הסינכרוני, ואחר כך מעבר להייפלקס, ושוב חזרה לקמפוס. אנחנו בעצם נדרשים ככה לפתוח את הקורסים ותהליכי הלמידה פעם אחר פעם. אז אני ככה חובה את סגל המרצות והמרצים מצד אחד, כשהם באמת נכונים לשינוי, מסתגלים, פתוחים לרעיונות חדשים, אבל גם באמת מאוד מאוד שחוקים ומותשים, מתוך הצורך הזה להשתנות כל הזמן. קצת מיומנויות המאה ה-21, אבל מעיני המרצה, הצורך כל הזמן בגמישות ובהשתנות מתמדת, וזה באמת מאוד שוחק. ספציפית מודל הייפלקס בתוך הנושא הזה של שחיקה, היה ככה אתגר מאוד משמעותי, גם בהיבטים הפדגוגיים, אבל גם בהיבטים הטכנולוגיים, מהצד של המרצה ומהצד של הסטודנטים. ואם אני אוסיף עוד שתי נקודות, אז באמת גם בלבול עולם מושגים חדש, הייפלקס, היברידי, למידה דיגיטלית, לאן אנחנו הולכים, זאת אומרת, איזושהי תחושה שבאמת יש הבדלים מושגיים שמבלבלים גם את המרצות והמרצים שנכנסים עכשיו לעולם הלמידה הדיגיטלית ומנסים ללמוד אותו, אבל מקבלים ככה משהו שאולי לא בהיר עד הסוף. וכמו בהרבה תחומים אחרים, נושא התמריצים, כי לפעמים יש רצון, אבל עד כמה אנחנו באמת כמערכת נותנים תשתית למרצות ולמרצים להתפנות, לערוך את השינויים ואת החשיבה הנדרשת על כל אחד מן הקורסים, אני חושבת שזה עדיין מאתגר, לא רק ברמה של אוניברסיטת תל אביב, אלא כולנו חולקים את האתגר הזה. קודם כל בוקר טוב לכולם. אני, כשאנחנו מדברים על חוויית המרצה וחוויית הסטודנט, אני מאוד מתחבר למה ששיר אמרה קודם, היא מאוד דייקה בדברים שלה, כשהיא אמרה שבעצם צריך לעשות התאמה. אני חושב שאין חוויה אחת למרצה, אי אפשר להגדיר חוויה אחת למרצה, יש מרצים עם חוויות שונות. חלק, כולנו יצאנו מאזור הנוחות במרץ 2020 כשהקורונה נחתה עלינו, וחלק יצרו אזור נוחות חדש וחלק נפתחו להם העיניים והם הבינו, כמו רבים מאיתנו, שיש אפשרויות שבעצם לא מימשנו. האפשרויות היו קיימות כל השנים, אבל לא מימשנו אותן, וזה יצר עכשיו את המודעות הזאת. והמרצים היום, מבחינת העדפות שלהם, זה מאוד מאוד אתרוגני. כנה לגבי סטודנטים. סטודנט לתואר ראשון, שנה א', סמסטר ראשון, רוצה את החוויה החברתית בקמפוס, וסטודנט לתואר שני לא רוצה, הוא יודע לייצר את החוויה החברתית באונליין, והוא לא רוצה להגיע לקמפוס, ואנחנו יודעים שיש שם מוסדות שנאבקים, מאבקים קשים בסטודנטים לתואר שני שמסרבים או ממש מבקשים לא להגיע לקמפוס. ולכן, מכיוון שיש הטרוגניות בחוויה של הסטודנטים ובחוויה של המרצים, אני חושב שגם אין פערים. אין פערים, כי אנחנו יכולים למצוא מרצים וסטודנטים שיש להם את אותם העדפות, וכל אחד, ושוב, יש מנעד שלם של העדפות, וזה מאוד מאוד רחב. ולכן אני חוזר לדברים ששיר אמרה. היכולת בעצם של טכנולוגיות היא לעשות קסטומיזציה ופרסונליזציה. זאת אומרת, אנחנו יכולים להתאים אופנים שונים להעדפות של מרצים וסטודנטים שונים. ואחת הדוגמאות קלאסיות שאפשר לעשות, ואנחנו מנסים לעשות את זה, זה למשל לקחת קורס סטטיסטיקה שנלמד במספר רב של מופעים מדי סמסטר, ולהציע אותו בכמה מתכונות. זאת אומרת, להציע את הקורס פעם במתכונת מסורתית של כיתה, ופעם במתכונת סינכרונית בזום, ופעם במתכונת היברידית של אסינכרוני וסינכרוני עם קמפוס וזום וכיתה, וכל הוורסיות אפשריות. ואז כל סטודנט ומרצה יכול לבחור את המתכונת שמתאימה לו. אנחנו עשינו גם ניסיונות אחרים של
בוא נתחיל קורס ונלמד אותו במשך כמה שבועות בכיתה, בכיתה המסורתית, ואז נפצל את הכיתה וחלק ימשיכו את הקורס, את החצי השני, למדו שישה שבועות בכיתה, וחלק ימשיכו עכשיו שישה שבועות בכיתה, וחלק שמעדיף אחרת ימשיך את זה בצורה אחרת. אז לסיכום, מה שאני יכול להגיד זה שבעצם אין חוויה אחת, יש הרבה חוויות, וצריך וההזדמנות שלנו פה היא בעצם לנסות. אני חושב שאנחנו כרגע בשנה, שנתיים, שלוש של ניסוי וטעייה, טעייה בתת ועין. זאת אומרת, צריכים לנסות הרבה מודלים, לטעות הרבה, ללמוד. אנחנו כולנו מבולבלים, כל המוסדות מבולבלים, בכל הרמות, כל בעלי העניין מבולבלים. ויש לנו הזדמנות לנסות, לטעות, ובסוף לנסח כמה מודלים שלא יהיה מודל אחד. זה בטוח שלא יהיה מודל אחד, אלא יהיו הרבה מודלים. אז אני שמח ששיר אמרה את זה מצד הסטודנט, כי זה בדיוק הדברים שאני חושב ש... וזה מה שטכנולוגיות מאפשרות לנו, לעשות את ההתאמה הזאת. אני יכולה להוסיף משהו לדבריך? כן, שיר. לפעמים אני מרגישה שלא לוקחים את הסטודנטים גם כשותפים, וחשוב לי להגיד, לסטודנטים חשוב אופן הלמידה שלהם, והם רוצים להיות אקטיביים, ויש המון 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 סטודנטים שרוצים גם ללמוד עוד ולדעת איך אפשר להשיג עוד מידע, ואם עושים שינוי כזה משמעותי, אני חושבת שאגודות הסטודנטים חייבות להיות חלק משמעותי מזה, שיתוף הסטודנטים חייב להיות, לפעמים הפתרון דווקא מגיע מהמקום הכי הכי לא צפוי, ודווקא לאחד הסטודנטים יהיה את ההברקה, והשיתוף פעולה הזה הוא הכרחי, בטח בשינויים שהם קצת מערערים את המוכר והידוע. אז דרך אחת להתמודד עם המכשולים האלה זה באמת לעשות פה שיתוף. הנה שיר, את פה ואת היית אפילו הדוברת הראשונה. אשמח, אני... מי שמכיר אותי יודע שהעולם האקדמי מאוד מאוד חשוב לי ומאוד מעניין אותי, וזה היה הסיבה שאפילו נכנסתי לאגודה. אני חושב שבאמת העניין הזה של שיתוף סטודנטים, אולי זה גם אחד מהשינויים שיכולים להגיע כתוצאה מה... המשבר וככה טלטלה הזאת של הקורונה. אני יודע שיש מוסדות שבעצם מפעילים בצורה יותר מסודרת מובנית סטודנטים כתומכי למידה, זאת אומרת סטודנטים בשנים יותר בוגרות שעוזרים לסטודנטים בשנים הראשונות ועובדים בשיתופות, אז השיתופות הזאת היא בעצם יכולה להיות גם ברמה המוסדית וגם ברמת הקורס. זאת אומרת, אם אני יודע כמרצה שיש לי סטודנט או שניים שעובדים איתי ועוזרים לי גם לנהל את הקורס וגם נותנים, משקפים לי את, את הנקודת הראות של הסטודנטים, שדבר נהדר. אם מישהו רוצה להעיר על זה, מישהו מהמוסדות שמפעילים מסגרת כזאת רוצה להגיד משהו, או גם ראיתי בצ'אט, גם פזית וגם אסנת התייחסו להבדלים בין מרכז ופריפריה, ואני חושב שיעל, את הכרת את השיקולים של שרציתם שהסטודנטים בכל זאת יגיעו לבאר שבע, שזה שיקול שאולי במרכז הוא פחות ככה בולט. אז באמת אני רוצה לפתוח עכשיו, לעצור פה רגע, ובאמת בממדים האלה של חוויית הסטודנט וחוויית המרצה, לשמוע ככה גם מהפנליסטים שלנו וגם מהקהל, מי שרוצה לפתוח מיקרופון ו... לדבר. אני יכולה להוסיף עוד נקודה אחת בהמשך למה ששיר אמרה, למרות שלדעתי שיר התייחס גם באמת לשותפות אפילו ברמת החשיבה האסטרטגית ולא רק ברמת קורס בודד, אבל פרספקטיבה אחרת היא לגבי זה שאנחנו מעבירים יותר משקל כובד ללמידה עצמית של הסטודנטים בכל מיני אופנים, ואחד הדברים שאנחנו שומעים יותר ויותר זה שצריך גם ללמד את הסטודנטים איך ללמוד. אנחנו, עוד אין לי ככה תוצרים ברורים סביב זה, אבל אנחנו מתעסקים עם זה יותר ויותר, גם ברמה הכללית של מיומנויות גרופות, אבל גם אפילו בדיסציפלינות ספציפיות, זאת אומרת חוויית הלמידה, והזכרתם קודם את השונות, במדעים מדויקים, מדעי החברה, מדעי הרוח, יש שם ניואנסים אחרים, אז ממש לתת את הכלים לנהל את הלמידה בכלל ואת הלמידה העצמית בפרט, אני חושבת שזה אתגר מאוד מאוד גדול, ואולי נושא ליום עיון נוסף בהמשך. בהחלט, אני כאילו, אחד מהדברים שאני נהג לומר הרבה בזמן האחרון זה
הדבר היחיד שסטודנטים, בעצם כמעט כל מה שלומדים באוניברסיטה אפשר ללמוד לבד, הדבר היחיד שאי אפשר ללמוד לבד זה איך ללמוד לבד, ואת זה אנחנו לא מלמדים. אז וגם אני חושב מה שגם שיר הדגישה וגם אני חושב שאתה חזר על, על הממד החברתי, על מה שקורה באוניברסיטה לא רק בזמן השיעור, אלא לפני השיעור, אחרי השיעור, על הדשא, בספרייה, והתחושה שאתה לא לבד ושיש את מי לשאול. ואני לא יודע אם יש מוסדות, אני יודע שיש מוסדות, אבל אני לא יודע אם יש פה מישהו שחושבים על איך ליצור גם מרחבים, למרחבים לא פורמליים, זאת אומרת מרחבים באמת למפגש בין הסטודנטים כדי שיוכלו לקבל את התמיכה הזאת. אני לא יודע אם מישהו רוצה להתייחס לנקודה הזאת. סיגל. סיגל? כן. א', רציתי להגיד שאני מאוד מתחברת למה שאורטל אמרה לגבי האתגר הגדול בזה שאם אנחנו מעבירים דברים למישור אסינכרוני ומעבירים דברים ללמידה עצמית של סטודנטים, אז צריך באמת שהם יהיו, גם ירצו וגם ידעו לנצל את הדבר הזה. אבל אני חושבת שאם אנחנו מסתכלים על הדיון שהיה, אנחנו רואים שהחוויות דומות במקומות שונים, ובעצם אנחנו, לי יש איזו הרגשה שיש לנו צורך להגדיר את האתגרים שלנו. זאת אומרת, אתגר אחד הוא לנסות לחשוב מעבר למצב ההישרדותי הזה מול המגפה, שאנחנו כל הזמן לא יודעים מה בדיוק יהיה ואיך נוכל לתפקד וכן הלאה, צריך לחשוב על, על איזה שהם דגמים יותר יציבים לאורך זמן, ואז להבין שכיוון אחד הוא מה שאורטל אמרה, זה באמת שהסטודנטים ידעו לעבוד עם מה שאנחנו ניתן להם, והכיוון השני הוא הצורך המאוד גדול בהכשרה של צוותי ההוראה. כי אם אנחנו עוברים, אני לא מדברת רק על זה שמרצים אולי לא כל כך אוהבים שמזיזים להם את הגבינה, כן? צריך גם איזה רצון להתנסות וכן הלאה, ותמריצים אותה לצודקת. אבל יש גם עניין של הכשרה מאוד עמוקה, שאם חושבים לעשות, לעבור לדגמים אחרים, ויכול להיות שהדגמים המעורבים יהיו הכי נכונים, כי הם יענו באיזושהי צורה גם על הצורך החברתי, וגם על הצורך של ללמד ולתת כלים, וגם על, זאת אומרת, על קורסים שונים וצרכים שונים שלהם, אז יכול להיות שיהיה צריך לבנות איזשהם דגמים מעורבים, אבל אז יהיה צריך להכשיר צוותי הוראה באופן מאוד עמוק, כדי שיהיו להם כלים נכונים לדבר הזה, וזה מהלך ארוך, מסובך, מוסדות יצטרכו להתארגן לדבר הזה. אני אפשר רגע להוסיף משהו, אני גם מהאוניברסיטה הפתוחה, אני חושבת, תראו, כל הדיון שלנו כאן הוא בעיקר סביב ההיבטים היותר מבניים, או אפילו נגיד טכניים, ערוץ התקשורת, אם אנחנו עושים את זה פנים על פנים, אם אנחנו עושים את זה באופן מקוון, אבל אני חושבת שהאתגר הגדול, ואגב, כשמדברים על איך הגיב הסגל, איך המרצים, אני חושבת שעל העניין הזה, זאת אומרת, על המכשול הטכני, יעל קצת התייחסה לזה, אני חושבת, בהקשר של בן גוריון, אני יכולה להגיד שגם אצלנו, בסך הכל על האתגר הטכני, התגברנו מצוין. זאת אומרת, המנחים הבינו איך עובדים בזום, זה היה השוק הראשוני, אבל יודעים לתפעל את הזום, לעבוד בזום, זאת אומרת, האתגר הטכני, את המשוכה הזאת עברנו. אבל את המשוכה האמיתית, המהותית, לא את הערוץ שדרכו אנחנו מתקשרים, אלא המהות, מה אנחנו עושים בתוך הזמן הזה, ההיבטים באמת, העניין הפדגוגי, האם שינינו בצורה מהותית את אופן ההוראה שלנו, עד כמה באמת יצרנו אינטראקציות משמעותיות, בכל פלטפורמה, אגב, אני חושבת שהזום, עצם השינוי והתזוזה הזאת, אפשרו לנו לעשות איזשהו מבט מחודש, גם על הפייס טו פייס, גם בהוראה הקלאסית, האם אנחנו חוזרים לאותם דפוסים ישנים, או שאנחנו משנים גם אותה, גם כשזה פייס טו פייס, אפשר אולי לעשות משהו אחר, עם דגש אינטראקטיבי. אז אני חושבת שהשאלה המהותית שאנחנו עוד רחוקים ממנה, ועוד יש, זה מתכתב עם מה שסיגל אמרה, על ההכשרה ועל העבודה שצריך לעשות שם, זה על התוכן עצמו, על הפדגוגיה עצמה, על המהות, מה בדיוק קורה שם, ומה עושים, העניין של החיבור בין הרכיבים, בין מה קורה במפגש הסינכרוני, ומה צריך להיות אופי המרחב האסינכרוני, ואיך הם מתחברים ביניהם, כל נושא של השילוב של הרכיבי הערכה בצורה אחרת לגמרי, יותר אינהרנטית לשאר הרכיבים. אז השאלות המהותיות, אני חושבת שאנחנו בתחילת הדרך לגביהן, ויש דרך לעשות שם.
אני רוצה להוסיף, גם האוניברסיטה הפתוחה, קוראים לי הלה, שזה שאלה מה קובע את מה, או מה קודם למה, האם הטכני, הערוצים, ואיך אנחנו נבנה את המפגשים, וכמה סינכרוני ואסינכרוני, וכל מיני אופציות אחרות תקבעו את הפדגוגיה, או הפדגוגיה תקבע גם את הערוצים. אז זו שאלה של נקודת מבט ממה, מאיפה אנחנו מגיעים. אז, וגם את זה צריך לקחת בחשבון. בעיניי, אני מאוד מסכימה עם הנקודה הזו, שהפדגוגיה צריכה להשתנות, זה ברור, והיא צריכה להשתנות all over, גם במקוון, גם בפנים אל פנים, את אמרת את זה שיר קצת, והשאלה היא לאיפה היא צריכה להשתנות גם, כאילו, אינטראקטיבי, מה באינטראקטיבי, זאת אומרת, זה הכל מילים שאנחנו לא ממש... לא ממש יודעים לאן, זה בלגן כמו שהבלגן סביב הערוצים השונים. אז זו שאלה אלה ומיכל, שאותנו מעניינת, האם אנחנו עוד בתחילת השאלות האלה, או כבר מישהו, או מוסדות כבר עשו איזושהי עבודה סביבה, אנחנו כבר בלמידה מקוונת המון שנים, בלמידה... במיוחד האוניברסיטה הפתוחה, עשרות שנים. האוניברסיטה הפתוחה ואחרים, ואנחנו מכירים את הפעילות של האוניברסיטה וגם החיפושות אחרים, ויש פה איזו שאלה אם אנחנו רק מתחילים לגרד את השאלות האלה, או שכבר מישהו, או שאנחנו כקהילה או מוסדות בכלל נמצאים באיזשהו תהליך יותר משמעותי של לבחון את הדברים ואפילו לתת להם איזשהו מענה חלקי או ראשוני. וזה בדיוק המעבר בין מצב החירום לבין ה-ongoing, ביום שאחרי שלה. כן. אני חושבת ש... כן, אולי אני הגזמתי באמירה לגבי תחילת הדרך. אין ספק שהאוניברסיטה הפתוחה מביאה איתה המון ניסיון בתחום הזה, אבל העולם השתנה, זאת אומרת גם אוניברסיטה פתוחה לפני 10 שנים, זה לא אוניברסיטה פתוחה של לפני 5 שנים, ולא אוניברסיטה פתוחה של היום, הסטודנטים השתנו, אנחנו רואים בתגובות של הסטודנטים, בעדפות של הסטודנטים, בדרכי הלמידה שלהם, כל נושא, והטכנולוגיה מתפתחת כל הזמן, זאת אומרת, אני חושבת שיש, ואני יכולה להעיד שגם אנחנו באוניברסיטה הפתוחה נמצאים עכשיו בעיצומו של תהליך של חשיבה מחודשת על מודל ההוראה שלנו, וגם אנחנו הרבה פעמים נדחפים למקומות היותר מבניים של הדגמים המבניים או הערוצים הטכניים, אבל מנסים ללכת למקומות היותר פדגוגיים, ושם אני אומרת בכנות, שור, אני באמת חושבת שאנחנו נמצאים במקום אחר משאר האוניברסיטאות, אורטל הייתה אצלנו בביקור עם כל הצוות של אוניברסיטת תל אביב, אני יכולה להעיד שבאמת יש אצלנו עבודה מאוד עמוקה על כל הצדדים, במיוחד אני חושבת הצדדים האסינכרוניים. המרחב האסינכרוני אצלנו הוא ביפר שונה מכל מה שקורה במקומות אחרים, יש לנו מחלקות שלמות שעוסקות, מרכז שואם המפואר ומעולל, שיש בו גם כמה נציגות שנמצאות כאן, אבל באמת יחידות שלמות שעובדות על הפיתוח של החומרים האסינכרוניים, זה לא נשאר ברמה של המרצה שקיבל איזשהו ייעוץ, שיחת ייעוץ עם, ולא מזלזלת בזה, זה מצוין לעומת מה שהיה היום, אבל כאן זה אנשי מקצוע שזאת המומחיות שלהם להפיק ולייצר קורסים מקוונים, ולכן מבחינת המרחב האסינכרוני, אני חושבת שאנחנו באמת יכולים, זאת אומרת, מציעים פה פתרונות מאוד מתקדמים שאין במקומות אחרים, וגם המבנה הארגוני שלנו הוא כזה שמאפשר לנו לטייב ולשבח את זה. אבל מבחינת מה שקורה בעולם הסינכרוני, במפגשי ההנחיה עצמה, שם קודם כל אני חושבת שבאמת הכניסה של המוסדות האחרים לכל התחום הזה, כאילו, כיזה קצת את הפערים, ואני גם חושבת שכאילו גם כולנו למדנו ולומדים עדיין תוך מה, איך צריך לראות את המפגש. ואני אגיד אולי עוד משפט, כדי לחדד מה השתנה עכשיו, בגלל שהמרחב הסינכרוני הולך, האסינכרוני, כן, הסביבת הלמידה האסינכרונית הולכת תופסת תאוצה, והופכת להיות באמת יותר ויותר עשירה, זה מעלה ומחדד הרבה שאלות לגבי, אוקיי, אז מה צריך לעשות במפגש המפגש הסינכרוני, לא משנה אם הוא פנים אל פנים או מקוון, אבל עד כמה יש בו צורך, האם סטודנטים יכולים ללמוד באופן עצמאי, בגמישות, בהתאמה, כל המילים החשובות האלה, מתי שהם רוצים, יכולים לצפות בהקלטות, יכולים להיכנס לראות חומרים, הכל נורא מונגש, הכל מאוד נוח ללמידה, אז מה הערך המוסף של המפגש הסינכרוני?
השאלה הזאת היא מתחדדת היום, ככל שבאמת גם הסטודנטים למדו ללמוד באופן מקוון בצורה טובה יותר, וגם המרחבים האסינכרונים הלכו והתפתחו. אז זה חוזר לשאלה, אוקיי, אז בשביל מה צריך להשקיע ולבוא לשעה ספציפית, ביום ספציפי, לא משנה אם זה, זאת אומרת, בוא נגיד, זו השאלה פתוחה גם כשזה מקוון, על אחת כמה וכמה, בשביל מה אני צריך להטריך את עצמי ולבוא ולסוע לאיזשהו מרחב פיזי. אז הדברים האלה הם אחד דברים שאנחנו, הצדקה, או ואגב, יש לנו קבוצה מאוד גדולה של מרצים בתחום של סוציולוגיה בעיקר, שירגו אותי עכשיו על המשפט הזה שאני אומרת, כן, אבל זאת אומרת, מבחינתם אין בכלל תחליף למפגש פנים אל פנים, והאינטראקציה היא אחרת לגמרי בפנים אל פנים, אבל כמו שאתם רואים, הסטודנטים מצביעים אחרת, אנחנו רואים את זה דרמטית אצלנו, בעדפות של סטודנטים, אם קודם ההתפלגות הייתה 30% נרשמו לקורסים מקוונים, או קבוצות מקוונות, ו-70% לפרונטלי, היום זה חד משמעית הפוך, אנחנו נלחמים בכוח כדי לפתוח קבוצות פרונטליות, סטודנטים נרשמים למקוון, 70 או 75% מהסטודנטים. אז, ורואים את זה גם בסגל המרצים, מעדיפים ללמד את במקוון רובה. אז כן, השאלה, מה קורה במפגשים האלה, איך הם נראים, עד כמה, מה אפשר לעשות, מה הערך המוסף של הלייב, של הסינכרוני, על פני ההקלטות למיניהם, אלה שאלות שבהיבט הזה אנחנו בתחילת הדרך. אני חושב, מיכל, שבאמת, א', נורא מעניין שאת אומרת, ההבחנה היא בעצם לא בין הפנים הפנים למקוון, אלא בין הסינכרוני לאסינכרוני, והעניין ש... וכמו שאנחנו רואים היום, אנחנו כן עשינו את המאמץ להיות פה, הנה בערך 70 איש שעשו את המאמץ להיות פה בזמן הזה, למרות שהסשן הזה מוקלט, כן? אבל מצד שני, מי שהיה לו נוח הגיע לפה, וזה מעטים, והרוב התחברו מרחוק, והחוויה היא כמעט, בוא נגיד, כמעט זהה. אני חושב שההבדל הוא באפשרות פשוט לשבת ולדבר. זאת אומרת, וזה זה, כאילו, שוב, אני חוזר לדברים, גם ששיר אמרה, גם שאורטל הראתה בסקר, גם שאיתמר אמר, אם מדובר על צריכה של תוכן או על למידה עצמאית, בסדר, אז אני אעשה את זה בזמן במקום שמתאים לי, אבל אני רוצה אפשרות לדבר עם עמיתים, לדבר עם המרצה, להעלות את החששות שלי או את הקשיים שלי ולקבל איזושהי תגובה, וזה... מה לעשות, בפורומים זה לא עובד, זאת אומרת, באסינכרוני, כאילו הרבה יותר קשה לנהל שיחה שאני מביא את עצמי כבן אדם מאשר בסינכרוני. אבל ישי, זה אתגר שאנחנו עומדים בו גם במפגשים הסינכרונים היום, סטודנטים בוחרים במקוון, אבל אנחנו מתקשים מאוד לגרום להם להיות ממש נוכחים, ולא כחלונות שחורים, אנחנו נותנים להם מרחבים אסינכרונים מאוד עשירים, ואנחנו מתקשים במידה מסוימת, גם באוניברסיטה הפתוחה אנחנו נאבקים עם העניין של לגייס אותם לעשות עם זה משהו, יש עכשיו כימון של האנליטיקות למידה שאנחנו מנסים להשתמש גם בהם, אבל עם כל הצורך של הסטודנטים בשיח ובקשר, אנחנו לא מצליחים, ואני חושבת שהרבה פה בטח מכירים את החוויה הזאת, של ללמד קבוצה שאפילו באה ונמצאת במקוון בחי, והם לא, איכשהו לא מתחברים לחוויית השיח שם, למרות שיש להם את הצורך הזה. אני חושבת שזה גם איזשהו אתגר שאנחנו צריכים לפצח. ויש לי שאלה, אז אני גם יש לי עוד משהו להגיד, אולי זה אנחנו, אני לא יודעת, אבל הדור הזה, אם תסתכלו, הוא מנהל שיחות מוקלטות בוואטסאפ. זאת אומרת, הם מקליטים את עצמם, הם מנהלים שיח בוואטסאפ, אבל זה אסינכרוני. כי הם לא מדברים סינכרוני אחד השני, והם מדברים ומנהלים ככה בעצם את רוב חיי החברה שלהם, תשימו לב. אבל הציפייה שזה יהיה סינכרוני. הם מצפים לתשובה מיידית. אין להם ציפייה להיות סינכרוני, הם מאוד אוהבים את זה, תעשה אצלם סקר, הם מאוד אוהבים שיש להם את האפשרות לענות מתי שהם רוצים, הם מדברים אחד עם השני, הם מקליטים את עצמם, זה לא הודעות כזה, הם מקליטים את עצמם, מדברים במקום בטלפון, בוואטסאפ, זה לא בוואטסאפ סינכרוני. ולכן... אני חושבת שיש פה עניין, אם אי אפשר לנהל שיח בסינכרוני בכלל, אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו עושים אדפטציה לצורת ניהול שלהם אצלנו. אני חושבת
אני חושבת שיש פה עניין של ניהול קהילה, של, של, זאת אומרת, כבר חרגנו מעבר לעולם בכלל, זאת לעולם האקדמי, גם לבתי הספר, בכלל לעולם החינוך, יש עניין של, של ניהול, ניהול הקהילה, במקרה הזה זה ניהול קהילה באקדמיה, וזה מתחבר למה שסיגל אמרה לגבי מיומנויות של מרצים ומרצות, ובכלל אנשי חינוך, להיות מנהלי קהילה שהיא לא במדיום שהוא אך ורק פנים אל פנים, או אך ורק סינכרוני, אלא גם במחוזות אחרים, זאת שאלה הרבה יותר גדולה כמובן ממה עושים עם החומרים האקדמיים עצמם, ואיך מתארגנים אותם. גם אישה, אם אתה דיברת על המספרים, תסתכל רגע על הפורום הזה, 70, רק 70 באמת בחרו להגיע מקוון, ומתוכם פעילים, ופתחת את זה לדיון, פעילים הרבה פחות, אגב, פתחו חלונות פחות מחצי. אבל גם אלה שהם חלונות סגורים, זה לא אומר שלא פעילים או לא מקשיבים או לא כותבים, אנחנו מכירים את זה טוב מאוד. קודם כל אני רוצה לחזור ללייבי וגנר ופריפרל, legitimate peripheral participation, יכול להיות שמישהו עם חלון שחור מסיבות אישיות שלו ועדיין הוא מרגיש שותף. נטלי, הרמת יד, רצית להגיד משהו? כן, נהיה, בוקר טוב. אז אחד הדברים שאנחנו, אני מאוניברסיטת תל אביב, מהפקולטה למדעי החיים, אני גם מרצה וגם חלק מהצוות של הפיתוח הפדגוגי בפקולטה שאנחנו עובדים יחד עם אורטל וכל הצוות שלה, בעצם על קידום של כל מיני טכנולוגיות ושינוי באופי ההוראה בפקולטה. ומה שאני רוצה להגיד, בעצם אצלנו בפקולטה כבר כמה שנים אנחנו מריצים איזשהו פרויקט כזה שכל חבר סגל בעצם חונך כמה סטודנטים של תואר ראשון, ויש כמה מפגשים לאורך השנה, בין 3-4 מפגשים לאורך השנה, בין חבר הסגל מפגשים אישיים, זה יכול להיות בזום, זה יכול להיות פרונטלי, עכשיו בתקופת הקורונה אנחנו לגמרי נותנים את זה להעדפה של סטודנטים, ומצד אחד באמת ראינו בסקרים שהסטודנטים ממש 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 רוצים ללמוד לבד ותנו לנו את החופש לבחור ותנו לנו להתמודד עם החומר לבד. מצד שני, דברים שדווקא כן עלו בשיחות האישיות ומה שאנחנו רואים גם בתוצאות של המבחנים לפעמים, זה שהם באמת לא יודעים מה לעשות עם כל העושר של המידע ועם כל כמויות החומר שהם מוצפים בהם, והם כל הזמן רודפים אחרי סיכומים ואחרי שחזורי מבחנים ואחרי כמויות עצומות של מידע שהם לא באמת מצליחים להכיל, ואם הם רק רגע היו יושבים ומנסים ללמוד כמו שאנחנו בחלק מהקורסים מנסים ללמד ומשקיעים המון משאבים והמון מאמצים כדי ללמד אותם בצורה שאנחנו חושבים שהיא יעילה, אז וככה שנייה מתנתקים מכל הלחץ הזה של לרדוף אחרי הסיכומים, אז יכול להיות שהם גם היו מצליחים ללמוד בצורה טובה יותר. ואנחנו כן חווים את הלחץ הזה בשיחות שלהם, בשיחות איתם, אנחנו ממש מרגישים שהם מוצפים, והם לא יודעים איך לאכול את זה ואיך להכיל את זה. אז זה גם מתחבר לנקודה של, אני חושבת שהתפקיד שלנו זה לא רק ללמד אותם חומר, אלא גם ללמד אותם איך להתמודד איתו. ומצד שני, כשאנחנו שואלים אותם מה הם מעדיפים, לפעמים אנחנו גם צריכים לעשות איזשהו תאום ציפיות, וככה אולי להסתכל על זה גם ברטרוספקטיבה, אם אולי עכשיו כולם חושבים, או ככה העדפה גורפת היא לכיוון הלמידה העצמית, ואז יכול להיות שבעוד שנתיים אנחנו נראה שזה לא בהכרח המצב, ושתהיה איזושהי מגמה של חזרה לכיתות, וזאת אומרת, תהיה פה איזושהי אבולוציה של כל התהליך הזה. אז אני חושבת שאנחנו בעיצומו של תהליך מאוד מעניין, ואני מאוד סקרנית לראות לאן זה יתפתח. אז תודה רבה, ואחד מהדברים שמבחינתי עולה פה מאוד חזק זה הצורך בשיח בין מרצים וסטודנטים, ומה שאת הזכרת נטלי זה דוגמה אחת של הבנייה של השיח הזה, אבל אני חושב שגם ברמת המוסד שאנחנו אומרים, המרצים, הסטודנטים, הנה סליחה שאני לא זוכר מי אמר, אבל אמרת, הסטודנטים היום הם מנהלים שיח בזה שהם שולחים הודעות לקבוצת וואטסאפ והם לא באמת מדברים, אני לא יודע כמה זה נכון, זאת אומרת, אני לא יודע אם את אומרת את זה על סמך
התרשמות אישית או מחקר סוציולוגי, ואני לא יודע אם בכל זאת בסיטואציות מסוימות הם כן מדברים ביחד. אני חושב שכן יש, אם מדברים על מיומנויות המאה ה-21, אז היכולת לעבוד בצוות, היכולת לתקשר, היכולת לנהל את הלמידה של עצמך, זה מיומנויות שדרושות להם לכל החיים, לא רק באוניברסיטה אלא אחרי. אז אני חושב שאנחנו כן צריכים לחשוב על איך אנחנו מבנים את הדברים האלה. אורטל, אני חושב ש... שוב, נתלי, במידה מסוימת, תראים עליך, כי לכם יש את טאובלן, נכון? שזה איזושהי תוכנית הכשרה למרצים. כן, האמת שאני... כן, אני אשמח לספר, כי זה ממש מתחבר לנקודות שעלו כאן. אנחנו כמובן גם בתוך תהליך, והתהליך הזה הוא דינמי ומשתנה, ואני חושבת שבדיוק בגלל זה הוא גם מעניין, כי הוזכר כאן הנושא של הכשרת מרצים, ושאלות של מה קורה בכיתה ומה קורה בבית, והאם הפוקוס הוא פדגוגי, טכנולוגי, סוגיות מערכתיות ומה קודם למה. אז אני יכולה לספר שפחות אצלנו, כשבאמת חשבנו איך אנחנו נערכים לשנת הלימודים הזאת, אז הדבר או המודל המרכזי שרצינו לקדם הוא מודל של למידה היברידית, אבל באמת במובן של חשיבה על שני המרחבים, המרחב הפיזי בכיתה בקמפוס והמרחב העצמי בבית, למידה אסינכרונית, ועל איך אנחנו מייצרים את התמהיל שנכון לקורס במסוים ולמרצה המסוים בצורה נכונה. זאת אומרת, גם שואלים מה עושים בבית ובאיזה כלים ואיך תומכים בלמידה, אבל באמת כמו שהוזכר קודם, מה הערך המוסף של ההגעה לקמפוס? איך אנחנו שוברים את המבנה הרגיל אולי של הרצאה ומייצרים אינטראקציה יותר משמעותית? זה נכון שמעצם ההגעה, זה נאמר קודם, יש ערך מוסף, חברתי וכולי, אבל מקדמים באמת את הלמידה למחוזות פעילים יותר. ובעצם יצאנו לדרך עם תוכנית טאובלנד, שהיא באמת כשמה כן היא, תוכנית. זאת אומרת, היא לא איזושהי סדנה נקודתית של השתלמות על איזשהו רכיב פדגוגי או טכנולוגי, אלא ממש תוכנית שלמה. זה כלל עבודה באמת עם הפקולטות ועם מרצים, וגם איזשהו צורך לתקשר את המהלך ברמה האוניברסיטאית. אנחנו ממש רוצים לנסות לעודד למידה היברידית וחשיבה יותר מעמיקה על שילובי בית כיתה. קיימנו עד היום שני מחזורים של התוכנית עם למעלה מ-100 משתתפים, ובעצם מחר נפתח המחזור השני, ואני חושבת שמה שמעניין זה אולי לדבר גם על מה משתנה בין המחזור הראשון לשני ועל התובנות. תהליך הליווי למרצה הוא באמת גם פדגוגי בראש ובראשונה, אבל בהחלט גם טכנולוגי והחיבור בין השניים. אז מדובר פה ממש על מעטפת שלמה, החל מבכלל לפתוח את הראש למה זה מודל היברידי ומה הרציונל שעומד מאחוריו, ולמרחב האפשרויות שקיים, ממש לתת רעיונות והשראה מקורסים דומים, לאיך אני יכול לערוך שינויים בקורסים שלי, חשיבה גם על האתר, גם על כלים דיגיטליים, אבל בתוך זה ממש עבודה פרטנית עם כל מרצה ומרצה בקורס שלהם, על פיצוח, עיצוב למידה שהוא מאוד מאוד מותאם לצורך הספציפי שלהם, ויש כאן באמת שפע של דגמים שעלו לאורך הדרך, זה יכול להיות ככה קורסים בעוצרות, שמרצים יתרו סרטוני וידאו, חומרי למידה, והוסיפו שכבה דיון באנוטו, ואחר כך ערכו פעילויות מקוונות בכיתה, זה יכול להיות מודלים הפוכים של כיתה הפוכה, או אפילו מודלים שבהם הלמידה הפעילה ושילוב הכלים הדיגיטליים מתרחשת בבית אחרי השיעור, בפתרון התרגילים, בתחקור יותר מעמיק עם אמצעים דיגיטליים, אז יש ממש המון תמילים, וכחלק מזה נדרשה גם מעטפת תמיכה, אז בעצם נטלי ממש מציגה כאן דמות של מובילי למידה, טכנופדגוגים, יש ככה שונות גם בין הפקולטות, אבל בעצם אחד השינויים המרכזיים בראשית הדרך בהקמת התוכנית הייתה להבין שאם אנחנו נכנסים לשינוי כזה גדול, אנחנו לא יכולים להנחיל אותו רק כאיזשהו גוף אחד מרכזי שפועל על פני קמפוס מאוד מאוד גדול, אלא ממש לשים דמויות שותפים לדרך שאנחנו עובדים איתם בצורה יותר מעמיקה בכל יחידה ויחידה, ובאופן הדדי נחשוב מה נכון ולאן אנחנו הולכים, כולל עצם זה שהם מהווים את הדמות הראשונית למרצה, זאת אומרת לתמיכה מתמשכת בפרויקט הזה ובכלל בתחומי ההוראה והלמידה, סל תמיכה טכנולוגי, תוכנת עריכה, כשבעצם הרעיון היה להתמקד בשלב הפיצוח, אבל לתת למרצים את הכלים לפתח את התכנים בעצמם.
ודווקא כאן הרגשנו שהקורונה עשתה טוב, כי אפשרה איזושהי מידה מסוימת של בשלות. מרצים יודעים לתפעל זום, אם הם רוצים להקליט סרטונים, אפשר גם לעבוד עם זום כאמצעי להקלטה, ויש עוד שלל רכיבים שהם לא סרטוני וידאו, ובעצם יצאנו לדרך עם תוכנית שאומרת, בוא נלווה אותך בפיצוח הקונספט, מהלך הלמידה, בחירת הכלים הדיגיטליים, והפיתוח הוא פיתוח עצמי, לאו דווקא הפקת היי-אנד באולפן, שגם את זה אנחנו עושים, אבל בפחות קורסים. אם נתקדם ככה צעד אחד קדימה, אז אני אומר שבאמת, מה ככה היו התובנות, או האתגרים המרכזיים שחווינו? אישה, אפשר אולי לקדם את הסלייד? כן. מעולה. חשבתי שרצית להראות את הסרטון. כן, אז אני אראה ממש עוד רגע, אבל היה שם גם שקף של אתגרים, הוא נעלם לנו? רגע. אם כן, אז אני... או, מעולה. אז כמה אתגרים? אחד, אמרתי גם קודם, באמת הנושא של ההשקעה המרובה, השחיקה, התמריצים, זאת אומרת, הגיעו מעל ל-100 מרצים, שזה, אני חושבת שזה הישג מאוד מאוד יפה לשנה הראשונה של התוכנית, אז זה אומר שיש מוטיבציה ויש רצון, בתוך זה לא כולם השלימו את התהליך לקראת שנת הלימודים הזאת, וזה גם בסדר, כי לפעמים שינויים בקורס הם הדרגתיים, אבל יש כאן המון המון השקעה, שהיא כבר יושבת על השקעה קודמת בשנתיים החולפות בצורה מאוד אינטנסיבית. הסוגיה הנוספת, והתחברתי מאוד לנקודה שעלתה בשיחה קודם, מה קודם למה, הפדגוגיה לטכנולוגיה או להיבטים המערכתיים או להפך, זה באמת הנקודה השנייה. אנחנו באנו ככה עם אג'נדה באמת מאוד מוכוונת פדגוגיה, בואו נמצא את היתרונות של כל מרחב, נתאים אותם לקורס, ובעצם לצד פידבקים טובים על שינויים שהיו במהלכי הלמידה ותחושה של המרצים שהם באמת יותר משמעותיים בממשק עם הסטודנטים ושל הסטודנטים שמעדיפים את הגמישות, ראינו שאי אפשר להתחמק מהסוגיות המערכתיות. זאת אומרת, אנחנו במחזור הראשון של התוכנית ניסינו מאוד לעבוד בוטום-אפ, פר מרצה, פר קורס, אבל אז נוצרים כל מיני מצבים מוזרים שלסטודנט בקורס היברידי מסוים יש עכשיו חלון במערכת, כי בשיעור הספציפי הזה זה שיעור ללמידה עצמית, ואז הוא כבר הגיע לקמפוס לשיעור פרונטלי שמתרחש קודם, ולעוד שיעור פרונטלי שמתקיים לאחר מכן, והוא צריך למצוא לעצמו מרחב למידה, או לחילופין פתאום זמן הלימוד העצמי, עורך יותר ממה שתכננו עבור הסטודנט הספציפי הזה, והוא לא מספיק לעמוד בהתקדמות. אומס, אנחנו מסיטים יותר דברים ללמידה עצמית של הסטודנטים, אבל מי מסנכרן ברמת כלל חוויית הלימוד של הסטודנט? זאת אומרת, כל מרצה עושה בקורס שלו כראות עיניו, אבל שם אנחנו פתאום מתחילים לחוות עומסים של כמה קורסים ששילבו הערכה מתמשכת, אבל היא נופלת על אותו שבוע אצל הסטודנטים. זאת אומרת, אני חושבת שקשה לנתק בין ההסתכלות פר קורס לצורך לייצר תשתיות מערכתיות, ובנקודה הזאת אנחנו נמצאים עכשיו, ולכן במעבר למודל החדש של התוכנית, אנחנו מנסים להתחיל מעבודה יותר הדוקה עם כל יחידת לימוד או אפילו תוכנית לימוד. זאת אומרת, בואו רגע נסתכל על התוכנית, נבין איזה שינויים נכונים לנו באיזה קורסים ומתי, מה קורה בשנה א', מה קורה בשנים המתקדמות, ונראה שגם חוויית הלמידה של הסטודנט תומכת בשינויים האלה ככה שאנחנו רוצים לעשות בקורסים. ועוד צורך שעלה הוא באמת להרחיב את הסקופ, זאת אומרת לא לדבר רק על היברידיות שבהכרח מצמצמת זמן פרונטלי ומייצרת למידה עצמית, אלא גם על מודלים שהם בלנדד, שילוב של טכנולוגיות בכיתה עצמה, שילוב של מהלכים נרחבים יותר בפעילויות הערכה, ושם אנחנו, בתווך הזה אנחנו נמצאים עכשיו, מחר ממש מתחילה תוכנית חדשה או מחזור חדש של התוכנית, כשאנחנו מדברים לא רק על היברידי, אלא באמת על פוקוס של למידה פעילה דיגיטלית, והתאמה פר קורס, איפה מתרחשת הלמידה הזאת, ובאיזה אופן, אם בשאיפה גם הסתכלות מערכתית. זאת אומרת, האם זה באמת מסתדר בהיבטים האלה. אני חושבת שהאתגר הגדול שבפניו אנחנו ניצבים, הוא ההסתכלות טופ דאון. זאת אומרת, איזושהי חשיבה ברמת התואר, על היברידיות ברמת התואר. מה קורה באמת בשנה א', שנה ב' וכולי, והאם מייצרים משהו שהוא, כמו שאיתמר הזכיר, אולי ההתחלה יותר פרונטלית, כי זה גם הצורך שעולה מהסטודנטים בתואר ראשון בשנה הראשונה, אבל משם אולי לבנות כמה נתיבי למידה, או בקורסי בחירה לבחור בין קורסים סינכרונים, אסינכרונים, פרונטליים, בהתאם להעדפות האישיות, אז אני חושבת ששם אנחנו עוד בראשית הדרך. ואם יהיה זמן, אפשר להראות ככה סרטון עם דוגמאות, כדי שזה לא יישאר רק תיאור שלי, אבל תגידו אתם אם זה מתאים.
אני אומר, בואי נראה את הסרטון, אפילו סתם בשביל להתרענן. יאללה, אז תאפשר לי שיתוף מסך? זה לא הסרטון הזה שפה? אפשר, כן, אתה יכול גם לשתף מעצמך, אין בעיה. הוראה בעידן הדיגיטלי, לא הרצאות פסיביות, אלא למידה מותאמת אישית, בזמן ובמקום המוכן לסטודנטים. כך ניתן להוציא את המקסימום במפגש הפרונטלי, בו הסטודנטים זוכים ללמוד מחכות וחוקרים מהשורה הראשונה. אבל איך עושים את זה כשהפקת סרטונים ושילוב כלים דיגיטליים זה עסק כזה מורכב ויקר? חדשות הטובות, זה ממש לך בהרון ככה, אני שחשבתי שצריך ללעוס יחד עם הסטודנטים, שאפשר לעשות כל מיני פעליות, שהיה חשוב לדיון בהם, נשארתי במידה עצמאית, ודברים שחשבתי שיש עליהם חומרים מעולים בפלוס, העברתי ללמידה עצמאית שלהם. הוא בחר מידה אחת, באמת הוא יותר ביקשתי לעלות בסרטונים קצרים. באופן הזה גם יש שיטה וגמישות לקוראות הקורס, וגם הסטודנטים מרגישים שהכל בשיטה, ולא מסיימים את הסמסטר עם הלשון בחוץ. אנחנו לא חייבים להצטלם באולפן מקצועי, נוסד מרשים או להשתמש באפליקציה בשולחן. חלק מהזמן הסטודנטים לומדים לבד בבית, במודל שבעצם מה שנקרא כיתה הפורה, בכיתה יוסי המרצה שכולם אוהבים וכולם לא רוצים לתספס. זה קורס ראשון מספר בארץ, וזה מה שאני מייחד אותו. זה קורס שבא מתוך מחשבה שמי שלומד מקצוע רפואה ומקצוע בריאות, הולך אחרי זה לטפל באנשים בשטח, ללמד איך לתקשר עם אנשים שהוא יעבוד איתם בעתיד. אנחנו יודעים היום שגם שינויים קטנים בחוויית הלמידה עושים גלים גדולים. סרטונים קצרים של 5 דקות, שבהם אנחנו מסבירים לתלמידים איך להשתמש במכשירי המעבדה הרלוונטיים לניסוי שהם הולכים לעשות. עשינו פוטו ניולוגיה, כך שתמדוד את עוצמת מרכז תבנית ההתאבדות. הסטודנטים מאוד לא אוהבים את הקורס הזה, חוששים מהחומר, חשבתי איך אני משדרג את הדבר הזה, לפלפל אותו ולגרום לזה שגם התרגול שאנחנו עושים בקורס לא יהיה ל-100 אנשים, אלא אפשר יהיה לעשות תרגולים בשיעור עצמו, גם קבוצות יותר קטנות, כשזה יהיה מעניין. מבחינה אקדמית, התלמידים לומדים את המיומנויות הבסיסיות ביותר שנדרשות של מחקר, כתיבה, עריכה והנגשה של טקסט נהיר ובהיר ומעמיק. אני מוצא את עצמי בשנה ג' יושב בתואר ואומר וואו, ממש עולם מעניין. מאוד התרגשתי מהרעיון של הקורס ונרצה להרחיב אופקים ובאמת להכיר ולהבין את כל המקצועות האלה שאני מפגוש מהעתיד שלי. היה לי ממש כיף פשוט לשבת בכיתה, איך להתייחס לדברים בצורה שהיא קצת אחרת. יש לו ערך מוסף מול קורסים שאפשר לא להגיע לשיעור ולקחת את השכנית של הקו ואת הסיכום. בקורס היה לי אפשרות ליזום מהעולם שלי ומתוך הסיכות שלי למה נכון, גם לחברות בשטח, לגמרי יש מקום מאוד קורסים, היא הייתה מדהימה ומאוד מאוד מאוד חשובה בתהליך הלמידה. אני מרגיש שהצלחתי גם ללמוד וגם ליישם. זה רק מוכיח שכל חומר, כל נושא אפשר לעשות בכל מיני צורות, וזה אפשר לזקוף רק לכל מיני מתודות של חדשנות בלמידה. שי, אני מציעה לעצור כאן את הסרטון, כי זה כבר ככה חלק יותר פנימי של שפונה למרצים ולמרצות להצטרף לפרויקט. מוזמנים, הלינק מופיע, אז מי שירצה בכל זאת זה רקטור האוניברסיטה, ופרופסור ליאת קישון רבין, הדקנית לחדשנות בהוראה ולמידה, שככה באמת פונים, מסבירים את הרציונל האוניברסיטאי למהלך, ומזמינים את המרצים להצטרף. אז אורטל, בדיוק בהקשר הזה עכשיו, רציתי לשאול אותך, איך בעצם הגעתם 100 מרצים, או לא משנה כמה עשרות מרצים, האם זה היה בפול, בפוש, זאת אומרת, כן, זה היה רב-כיווני, כאילו בערך בכל נתיב שהצלחנו, זאת אומרת, גם במיילים ישירים לדיבור, זאת אומרת, ממש לתפוצת מרצים, גם דרך הפקולטות ברתימה, גם עם דחיפה מאוד אינטנסיבית מהרקטור, שממש אמר חברים מספרים, אני רוצה לראות איקס קורסים שנכנסים לתוכנית בשנים הקרובות, אז ממש מכל הכיוונים. ואני חושבת שאתגר המרכזי יהיה לשמר את זה, כי למצוא את ה... זה כבר לא early adapters, כן? אנחנו כבר בפייז אחד קדימה, כן? אבל למצוא את האנשים שרתומים ומעוניינים לעשות שינוי בשלב הראשון יחסית יותר פשוט. איך אנחנו גורמים למאה האלה להפוך ל-300, 600, 900, אני חושבת שזה אתגר יותר מורכב. אז כן, זה דרש שיווק. אני חושב שקודם כל, שוב, מאוד, מאוד מרשים ההשקעה שלכם באמת, והתשומת לב למיומניות שהמרצים צריכים, ולהבין שבאמת, כמו שמיכל אמרה,
שאנחנו צריכים, כאילו זה כבר לא אוקיי, אתה מומחה בינלאומי בנושא הזה, תיכנס לכיתה ותתחיל לדבר, כן? זה מקצוע הרבה יותר מורכב שדורש גם מיומנויות, טוב, זה טיפאק בקיצור, זה המיומנויות הטכנולוגיות פדגוגיות שהן קשורות לתחום הדעת, כן? אין מנוס מזה. וגם מאוד אהבתי את השילוב של הקולות של הסטודנטים, שזה שוב חוזר למשהו שחוזר פה שוב ושוב ביום הזה, שהצורך של לרתום את הסטודנטים כשותפים. אסנת, את מצביעה המון זמן, את רצית להגיד משהו? כן, ראית איזה סבלנות? כל הכבוד. מרשים, לא? כן. כאלה אנחנו בבראודה, סבלניים. אז קודם כל, אורטל כרגיל, מאוד יפה לראות מה אתם עושים באוניברסיטת תל אביב, באמת נותר לנו הרבה הרבה ללמוד. אני רוצה לשים את הפוקוס על שני דברים. קודם כל מבחינת מבט ככה מלמעלה, אז באמת אני חושבת שמה שחוזר על עצמו בשיח הזה היום, זה כל הנושא של הגמישות. זה בא לידי ביטוי גם בחוויית הסטודנט, גם בחוויית המרצה, ואני חושבת שגם נלך ככה לכיוונים אחרים, גם בחוויה של עובד בעולם העבודה היום. זאת אומרת, אנחנו רואים תופעה של אנשים, קודם כל, שעוברים בין מקומות עבודה, נטישה המונית, יש על זה גם כתבות, של מקומות עבודה ומעבר למקומות עבודה אחרים, בעולם ההייטק גם עם איזה שהם תנאים, דרישה לתנאים של שילוב בין עבודה מהבית לעבודה במשרד, ככה שאנחנו חלק מתופעה כללית, אני חושבת, אני לא קוראת רק באקדמיה, אז זה וככה במבט אמש, שאנחנו נצטרך מאוד מאוד להתייחס לגמישות הזאת, וזה מורכב, ולכן זה לא קורה בצורה מיידית, ולכן יש המון מחשבות, ולכן באמת אין מודל אחד, כי אנחנו צריכים להתייחס לגמישות גם אצל כל האוכלוסיות, ככה שזה באמת אתגר לא פשוט, וברמה קצת יותר מיקרו, אני חושבת שאנחנו צריכים לשים בפוקוס מקצוע אחד, שלדעתי הוא פחות בא לידי ביטוי בארץ, באקדמיה, ולזה אני בטוחה שאורטל מאוד תתחבר, המקצוע של מעצב למידה, או מפתח הדרכה, שלדעתי זה מקצוע שהוא נדרש, זאת אומרת גם ברמת מוסד, ובמוסדות גדולים, גם, ואולי גם לא רק בגדולים, ממש ברמת היחידה, המחלקה או הפקולטה, כי זה ממש מקצוע, זאת אומרת זה מקצוע בפני עצמו, יש לו נוכחות, יש לו קיום, והוא מאוד מאוד משמעותי ביכולת של בעל מקצוע טוב כזה, לסייע למרצה או למרצה, לממש את הפוטנציאל של הקורס שלהם בעולם הזה. אני חושב שאוסנת, זה קשור לשינוי תפיסה לגבי ארגונית, לגבי איך, כי מיכל קודם דיברה על צוותי הוראה, כי באוניברסיטה הפתוחה באמת כבר עשרות שנים קורס יש לו צוות, ולעומת זאת באוניברסיטאות היותר מסוריות לקורס יש מרצה, ומה שקורה ברגע שהמרצה סוגר את הדלת זה בינו ובין הסטודנטים, כן? אין, גם כל ההכנה של הקורס, גם ההוראה, הכל זה עבודה יחידנית. ובאמת, יכול להיות שאנחנו צריכים פה לעשות איזשהו שינוי קונספטואלי של להבין שלקורס יש צוות, שבצוות הזה יש מרצה, יש... מיכל, איפה? אוקיי, סליחה. יש, ואולי גם יש סטודנטים שמובילי למידה שהם בצוות הזה, אז באמת לחשוב, לעבור... שוב, וגם אם אנחנו מדברים על לבנות מיומנויות צוות, אז גם לחשוב על הוראה כמיומנות צוות. ברשותכם, אני מציע שנמשיך הלאה, כי הזמן לא עוצר, למרות שאני רואה שאמה, האמת היא, אמה הרימה יד כבר לפני חצי שעה לפחות, אז למה אני חייב לתת לדבר, אז בבקשה אמה. אז שלום לכולם, אני המאבוקישק, אני מרצה במחלקה לתקשורת במכללת ספיר, ואני חוקרת באוניברסיטת בן גוריון, ואני חוקרת כל הנושא של חוויית הסטודנטים הערבים, חוקר בלמידה מרחוק, ואת האמת, כל הנושא של חוויית הסטודנטים הערבים, חוקי שונה,
הסטודנט הערבים יש סובלים מפער דיגיטלי, אוקיי? יש בעיית התשתיות, זה בנוסף למיומנויות הטכנולוגיות. כל הנושא של למידה עצמאית שעדיין גם לא התרגלו אליה. ואם ניקח נושא של גמישות בזמן ובמרחב, היא אתגר גדול בפני הסטודנט הערבי. כי למשל, אם אנחנו מדברים על גמישות במרחב, אין לו את הסביבה המאפשרת את הלמידה. כל הנושא של דיור, צפיפות בבית, זה בעייתי. אין לו חדר או אין לה חדר משלה. במקביל, אנשים לוקחות אחריות ברגע שהן לומדות מהבית, הן לא מרוכזות 100% בלימודים, אלא במקביל נוטלות אחריות בעבודת הבית. אני חושבת שגם המעבר ללמידה מרחוק הביא להיעלמות הסטודנט הערבי, ואנחנו ראינו את זה גם כמרצים, כאשר כל הסטודנט הערבי כל הזמן כאילו מחבים את המצלמה וגם את ה... ועושים השטק, אוקיי? וגם מתוך הרעיונות עלה שבעצם מתביישים לדבר, כי הכל מוקלט, אוקיי? הייתה להם תחושה זרה. אוקיי? זה בנוסף לקושי שלהם בשפה העברית, אוקיי? עכשיו, אם יש לי קושי בשפה העברית ואני רוצה לשאול, אוקיי, הכל מוקלט, ואז כאילו זה לא נעים לי בפני כל הכיתה. ומה שעלה גם שבעצם הם לא פונים למרצה או למתרגל, אלא מעדיפים לשלוח לחבר, אוקיי? ובדרך כלל לחבר הערבי שלהם. לכן רוב המוחלט בקרב הסטודנטים הערבים העדיפו את הלמידה פנים מול פנים. אני אשתף גם עכשיו בצ'אט את הקישור לממצאי הסקר שעשיתי יחד עם דוקטור יונתן מנדלס ממכון מופת, לגבי הממצאים כל הנושא של בעיית תשתיות באופן ספציפי בקרב הסטודנטים הבדואים שסבלו, כי רק 30% מהמשיבים יש להם חיבור קבוע לאינטרנט, הרוב המוחלט לא יכולים להסתמך על הקליטה לצורך החיבור. קחו בחשבון, אם אנחנו מדברים על הסטודנטים הבדואים, יש סטודנטים שגרים בכפרים בלתי מוכרים, אוקיי, שאין להם תשתיות, אין להם מים וחשמל, אוקיי, כמו שאחת הסטודנטיות אומרת לי, אני אין לי חשמל להטעין את הטלפון, אז אחת מצפה ממני להתחבר לזום. אז כל השימי האלה חוו אותם במעבר ללמידה מרחוק. חוץ מזה, כולם, כאשר אנחנו דיברנו איתם על הלמידה מרחוק, כולם דיברו על המחשבה להפסיק את הלימודים, אוקיי? וגם מתוך הסקר עלה שקיים מעל 50% אמרו שיש סיכוי שינשרו מהלימודים בעקבות המעבר ללמידה. לכן אני חושבת שכאשר אנחנו מדברים על למידה מרחוק, אוקיי, צריכים לקחת בחשבון כל הנושא של הפער הדיגיטלי, כל הנושא של מיומנויות טכנולוגיות, במיוחד בקרב הסטודנטים הערבים וקבוצות אז אמא, אני רוצה להגיד לך ממש תודה רבה. אני חושב שזה נושא סופר חשוב, ואני חושב ש מתוך ההיכרות שלי גם עם האנשים שנמצאים פה בפאנל ובקהל, אני חושב שכולנו מכירים בחשיבות שלו, ואולי אנחנו אפילו צריכים לחשוב על התייחסות ספציפית לנושא הזה, את מבחינת מיטל. אגב, כן, מבחינת מיטל, כמובן שאפשר להתייחס ובאמת לחשוב ביחד איך אתם יודעים את זה. אני רוצה רק לספר בקצרה על פרויקט אירופאי של ארסמוס, שכרגע קריית אונו, לוינסקי ומיטל שותפים לו עם עוד קבוצה מגיאורגיה ואחרים, שמדברת בדיוק על הפער הדיגיטלי. זה התחיל לפני הקורונה, אבל תוך כדי הקורונה שינינו את הכיוון ובעצם התאמנו את זה לצרכים האלה. יש שתי אוכלוסיות, יש פה שתי אוכלוסיות שנמצאות כרגע עם איזשהו קושי, עם איזשהו פער משמעותי, חרדים וערבים, ואני חושב שיש לא מעט מסקנות שאפשר לחשוב ביחד איך אפשר ליישם אותו פה בארץ. אז אנחנו גם ניקח את זה תחת מיטל לאיזשהו דיון, וגם ננסה למצוא פתרונות ביחד שיכולים, שכבר מתבססים על המסקנות שהתקבלו. תודה רבה.